לדחוף, לגדול בידיים טובות. ההורים בטח סיפרו לכם שבזמן הקרוב נשארים בבית. לא הולכים לגנים, לא הולכים לבית הספר. אז בטח אתם שואלים את עצמכם מה אנחנו אמורים לעשות כל היום. מה אמורים לעשות? נכנסים למתחם נשארים בבית עם הופ שבאתר האינטרנט של ערוץ הופ. hop.co.il וצופים בתכנים, תוכניות, משחקים משחקים, מבשלים ועושים כיף חיים. איזה יופי! קדימה, למה אתם מחכים?